האטמוספירה. אנחנו יקב חדש, ב-2012 בציר ראשון שלנו. אנחנו יקב שקצת שונה בשוק המקומי, אנחנו יקב שעושה עינות לבנים בלבד. בשביל כך אנחנו עובדים הציודים בחוד מאוד מיוחדים לדבר הזה. קרמים, יש לנו 8 קרמים בכל הארץ. והרעיון היה בעצם לעשות עינות קצת שונים ממה שאנחנו כרגע מכירים. עינות הרבה יותר מבחינתי שתיים, רחבים, לא עינות נורא שופוני כמה אני גדול, חזק ושרירי. קודם כל בוחרים את המקומות הנכונים לטעת. לאחר מכן בוחרים את הזמן לבציר ואיך מגדלים את הענבים לבציר הזה. ומה שאנחנו עושים זה בצירים מאוד מוקדמים, אנחנו בצירים מסוכרים נמוכים, שומרים על עינות חומצה טבעית, אין כמעט תיקונים ביקב, אין תסיסה מלולקת, תסיסה שנייה מה שנקרא, קטגורית ביקב אנחנו לא עושים, וככה אנחנו מצליחים לשחק עם חלק מנירוסטה, חלק בעץ, ליצור עינות כמה שיותר רחבים, נגישים וטובים. ספירה בעצם יצא ב-2012 בציר ראשון, אנחנו מייצרים שתי סדרות של יין, הראשונה נקראת White Concept, שבה יש סוביניון זני, שרדונה ויין שנקרא First Page, שזה בעצם בלנד של פינו גרי, של ריזלינג ושל סמיון. המשחקים, אנחנו משחקים חלק מרוס לחלק בעץ כמו שאמרתי קודם, ועוד יין אחד שנקרא Signature, שזה בעצם White Signature שיוצא בימים אלה לשוק, שזה הטוב של שנה נתונה. הרעיון של ספירה שעושה אך ורק עינות לבנים נובע קודם כל באמת מהאהבה האישית שלי ללבן. אני התמחיתי בבורגון, שזה ארץ השרדונה, שעבדתי ביקב הקודם גם כן, הלבנים שייצרתי זכו סך הכל למוניטין לא רע. וספירה בעצם קמה להראות שאפשר לעשות עינות לבנים שווה בין שווים, זה שבצבע אחר זה לא אומר שצריך להיות יותר זול, פחות מעניין, אפרטיף, לפני האדום וכדומה. אני חושב שיותר קשה להכין יין לבן, הוא דורש יותר מומחיות, יותר חושים, טכנולוגיה יותר יקרה ויותר מיוחדת, וזה מה שאנחנו רוצים בעצם להראות. אנחנו רוצים להראות את הדבר הזה, שזה נכון לשתות במדינתנו החמה עינות כאלה, ובטח שאפשר להראות עינות לבנים איכותיים, טובים, וגם אגב לא זולים. אנחנו מייצרים היום 16,000 בקבוקים, נמצאים היום